חברות וחברים, שלום, כאן בועז פייל, אני מתחזית האסטרולוגית היומית ל-31 לינואר 2016, יום ראשון. ירח היום בעקרב, עושה משולש סרס, דווקא מאוד נחמד יחסית לירח בעקרב, שהוא בדרך כלל מאוד אינטנסיבי וככה חופר בעצמנו יותר. דווקא המשולש הזה יכול להביא הרבה שפע והרבה נינוחות והרבה נועם לתוך החיים שלנו, וזה טוב. הצהריים הופכים להיות יותר רגישים, עם 145 לחירון, צריך קצת לשים לב לסבלנות שלנו ולמצב רוח שלנו בצהריים. וזה ממשיך ככה לאורך אחר הצהריים עד הערב, אבל בערב יש משולש לנפטון שמרגיע ככה את הכל ומשושה לוונוס. זה זמן נהדר דווקא ביום ראשון בערב להנות, להיות עם אנשים שאתם אוהבים, לאכול, לשתות ולהירגע. ככה לקחת את יום ראשון הזה החל מהצהריים לשים לב, הבוקר הוא מצוין, הצהריים יותר רגישים, והערב ממש זמן להנות בו. מה עוד? מרקורי ופלוטו עומדים במרובע לאורנוס בשמיים. זה קודם כל יום שאנחנו צריכים להיזהר בו בכבישים ולהיזהר בו מתאונות בבית, אבל זה גם זמן שיש לנו בו מלא רעיונות, מלא תובנות. חשוב נורא שכרגע אנחנו נשמור אותם אצלנו, כלומר נכתוב אותם, נקטלג אותם ונשמור אותם להמשך הדרך, לא לתת להם ככה לברוח מהראש שלנו הלאה, כי היום המוח שלנו יכול באמת לפעול מחוץ לקופסה. אז שימשיך לנו שבוע טוב, ותודה שהקשבתם, כאן בועז פיילר, להתראות.